שלום חברים, היום אנחנו נראה איך מוצאים תמונה ברזולוציה הגבוהה ביותר שנמצאת באינטרנט, ואיך אנחנו מתרגמים תמונה שיש בה כבר טקסט שכתוב ברור וכן, ואנחנו רוצים לתרגם אותו לשפה אחרת, פשוט מאוד לשלוף את הטקסט, להעתיק אותו, וזהו, שיהיה לנו את הטקסט. אז היום אנחנו נלמד להשתמש במנוע חיפוש שנקרא יאנדקס. yandex.com. יש לו פה את שתי אפשרויות, אחד חיפוש לפי תמונה ושתיים פיצ'ר של תרגום. אז בואו נתחיל בפיצ'ר הראשון, חיפוש לפי תמונה. אני פשוט אגרור את התמונה שאני מחפש אל תוך האתר, או שאני לחץ על המצלמה פה, ואתם יכולים לראות שמיד הוא ייתן לי את התמונה הזאת, כאילו כל הגדלים שהיא מופיעה באינטרנט. אז אם אני אלחץ כאן למשל, הנה התמונה ברזולוציה הכי גדולה שנמצאת באינטרנט. אני יכול למשל להיכנס פה, תסתכלו איזה ענקיתי, זה סתם תמונה שמרחו אותה, היא לא באמת איכותית, זה לא נתן לי יותר פרטים, אבל בואו נראה את זה למשל, לא נמצא. בכל מקרה יש פה כמה רזולוציות של התמונה הזאת, לא תמיד כל הכישורים שמופיעים פה באמת מופיעים. פה בכלל שלח אותי לתוך וידאו של התמונה הזאת, גם זה יכול לקרות לפעמים. זה אגב הוידאו המקורי שבו נתקלתי בתמונה הזאת, משם שלפתי את התמונה הזאת, אבל הרזולוציה פה הייתה מאוד נמוכה, אתם רואים? רזולוציה מאוד נמוכה, אז רציתי לחפש את התמונה הזאת באיכות גבוהה יותר. אוקיי, אז זה היה חיפוש לפי תמונה, לפעמים הוא ישלח אתכם לאתרים עם הסרטון. אתם רואים פה הוא מביא לי בכלל יותר. במקום תמונה כל כך קטנה, הוא מביא לי את כל התמונה המלאה, אתם רואים? ואם אני אכנס לשם, אני לא אתפלא אם הוא יוביל אותי לסרטון של התמונה. אוקיי, אז זה היה חיפוש לפי תמונה. לפעמים מתוך תמונה קטנה הוא מצליח למצוא תמונה גדולה יותר, זה לא תמיד קורה. הפיצ'ר השני שאנחנו רוצים להראות לכם זה תרגום תמונה. גם הוא לא עובד ב-100%, אבל כאן פשוט יש לנו תמונה שהטקסט מאוד ברור, אז זה יעבוד. והוא מטמיע את התרגום בתוך התמונה, יש לנו אפשרות גם לעשות כזה דבר שהוא מחשיך את התמונה שמסביב לטקסט, אבל אתם רואים שזה לא עובד ב-100%, הוא שם לי את הסימן שאלה בסוף, הוא לא תרגם את זה כמו שצריך. אבל אם אני פשוט רוצה לדעת מה המשמעות, תארו לכם שהייתי מקבל תמונה באנגלית, אני רוצה לדעת את התרגום שלה לעברית, אז זה יכול להיות מאוד שימושי. ודבר נוסף, נגיד שאני רוצה להעתיק את הטקסט, להשתמש בטקסט עצמו, אז אני פשוט לוחץ על Open in Yandex Translate, הוא יפתח לי לשונית חדשה, וכאן ממש מופיע התרגום והטקסט המקוריים, אני יכול ממש לבחור אותם, להעתיק אותם, ממש שימושי. אז זהו להיום, Yandex מניפולציות בתמונות. בערוץ שלנו אנחנו לא עוסקים רק בחשיבה טבעית, אלא גם בתכנים שיכולים לעזור ליוטיוברים ליצור תוכן איכותי ביוטיוב, תוכן מועיל, תוכן לימודי. אז כל מה שאנחנו צריכים לדעת בינתיים גם בתחום הטכנולוגי אנחנו עוסקים בו בערוץ שלנו. אם אתם אוהבים להיות עם ראש פתוח, ללמוד על חשיבה טבעית וגם על הדרך ללמוד על טכנולוגיה שיכולה לעזור לנו בינתיים, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון, ככה תתעדכנו על כל סרטון חדש. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.